כל מה שאני אומר עכשיו, במשחק הקודם היה חסר לנו כדור אחד קטן. אז אני מקווה שהיום המזל יתהפך קצת. גם לכם. אותו בטח כאן המשחק, אבל עוד לפני כן במסגרת הפעילות הענפה למען הקהילה מארחת הערב הפועל מגדל ירושלים את הילדה אמילי אמבר, תלמידת כיתה ב' בבית הספר היובל במודיעין. היא נלחמת במחלת הסרטן. היא שבה לאחרונה מארצות הברית, שם ככה ערכו לה בדיקות מקיפות בתקווה למצוא טיפול מתאים. אנחנו עם התמונות הללו מתכוננים כמוכם לפתיחת ההתמודדות בין הפועל ירושלים לבין מכבי אשדוד. מיד לאחר מקבץ הודעות אנחנו כבר שווים. תחילת המשחק, אמילי תלמידה כיתה ב' בבית ספר היובל במודיעין. היא נלחמת במחלת הסרטן בגבורה. אנחנו עם טקס שקשור לפעילות של הפועל ירושלים מבחינת הקהילה. היא מארחת את הילדה אמילי אמבר, תלמידת כיתה ב' בבית הספר יובל במודיעין. היא נלחמת בגבורה במחלת הסרטן. שבה בזמן האחרון מארצות הברית, שם ערכו לה בדיקות בתקווה למצוא טיפול מתאים. ואנחנו נמצאים כאן ואנחנו כמובן מאחלים לשלומה של אמילי. בני נובל, מנכ"ל אנגלו-סקסון ירושלים. יפה לראות את הקהילה נרתמת דרך הפועל ירושלים לעזור למי שצריך. כן, לעודד במשהו, תאמין לי את כמה מתנות. העמדה המתוקה הזאת. אנגלו-סקסון תרמה בזה הרגע 5,000 שקל לילדה. אנחנו בענייני כדורסל, בענייני